יופי. באופן פורמלי מתחילה את ה... באופן פורמלי. פורמלי לגמרי, אז קודם כל בוקר אור. בוקר טוב, זה כן. הבוקר ארוך. זה היה בוקר אור, כן, אנחנו כבר התחלנו אותו מאחורי הקלעים, אז ממש ממש אני שמחה ומברכת, אנחנו כבר הרבה זמן מתכננות את זה, והנה, נכון. שאלת אותי אתמול, זה קורה, אז הנה זה קורה. זה קורה. קורה עכשיו, בזמן אמת, ואפילו משודר לייב, מה שבדרך כלל שאלת אותי הבוקר, אמרתי, היי, אם זה מה שאת רוצה, זה מה שקורה. אני אני... מתאמנת לאחרונה בפשוט just do it. I'm just do it. אז אמרתי קודם כל למי שצופה בנו, אז נעים מאוד, כי אני לידור האלה, וזה בעצם, הזמנתי את סשה להתארח בפודקאסט סטייל נילי דור האלה, כי זה אמרתי לך שאני שוברת את כל חוקי המשחק, וזה פודקאסט שבאמת, דיברנו מקודם על הציר, אז הוא נמצא על הרצף שבין הרוח, הרווחה והרווח, ומה שביניהם, אני חושבת אנחנו הולכות להתמקד ברווחה, אבל היא מכילה בתוכה גם את הרוח וגם את הרווח, ולא רק רווח כלכלי, אבל זה אחד מהתצורות של הרווח שאני מדברת עליהם. ואני, את יודעת, אני כאילו חשבתי אני התחלתי לעקוב אחרייך כי מאוד מאוד התחברתי לכתיבה שלך, לשפה שלך, לישירות שלך, לכנות שלך, לזה שאת שמה נושאים שבדרך כלל כל אחד רוצה לברוח מהם כמו מאש בשדה קוצים, ואת הולכת גם לתוך האש, גם לתוך המים, גם כשהם רגועים וגם כשהם סוערים, ואהבתי, פשוט אהבתי, כי אמרתי, עוד אחות לדרך, עוד מישהי שמדברת את השפה של הלב ושפה של כאב, כי לב פתוח הוא לב מרגיש, והוא לב שמרגיש הכל כולל כאב, והתחלתי לעקוב אחרייך, והקשבתי לוובינרים שלך, ואמרתי, פה את קוראת לעצמך מכשפה, ואמרתי, הנה עוד מישהי, אבל שמדברת על זה גם בצורה ישירה, מגדירה את עצמה כמכשפה. והייתה לי גם הזכות להתארח אצלך בקהילה לפני כמה נכון. חודשים, כשרק התחלתי לדבר באופן פומבי על טראומת הכסף. נכון. אז זה גם המון המון תודה שעזרת לי גם להפיץ את הבשורה ואת השליחות שלי. וידעתי שיגיע היום שאת תהיי פה בצד השני, ושתהיה לי ההזדמנות לראיין אותך, כן. ובאמת לשים אחד הדברים שאני יודעת שהם חלק מהשליחות שלי, זה גם שיתופי פעולה, אבל גם העצמה, והעצמה של אנשים שבאו לעשות שינוי בפלנטה הזאת, ובעיניי הם התקווה של העתיד של האנושות. אני לא יודעת לאן אנחנו הולכים בלי מספרי הסיפורים וההילרים והמטפלות, ואנשים שבאו להיות פה גם transitional characters, לעצור שושלת והיסטוריה מאוד מאוד אמן. ארוכה, ובאמת לשנות. אחרת אנחנו כולנו, לבעיניי אנחנו כולנו הולכים לאבדון אם משהו לא ישתנה. אז זו זכות גדולה לתת במה לאנשים שעוסקים בריפוי עמוק ובטרנספורמציה, ואיך דיברנו על זה? אפילו מהפעולות הכי קטנות ביום יום, יש לזה אדוות וזה משפיע קודם בטח. כל עלינו ועל המשפחה שלנו והלאה. וכבר התחלת, ככה סיפרת, היום אנחנו השבוע חוגגים, עכשיו תראי מה קרה. נכון. עוצרים, מציינים את פורים. האם אפשר לחגוג או רק לציין? והבחירה במילים נהייתה פתאום כל כך, רגע, מותר לי? מותר לי? מותר לי? אז אפרופו מסכה ומיסוך וכן. יפה, אהבתי. כן. היה לך היום כבר בבוקר את ההזדמנות בהיבט האישי, כאימא לילדים שהולכת לבית ספר לנשף פורים, שתמיד ככה סיפרת לי הוא נחשב למשהו מאוד מאוד מושקע, לגלות מה קורה לאנשים עכשיו כשהם נפגשים עם חגים, עם שמחה, עם הזכות, איך הדיברת הזה, להיות עם חוט מחובר גם לחיים בזמן שאנחנו מתמודדים עם שכול ומלחמה וחטופים. נכון. אז אני קודם כל מזמינה אותך להציג את עצמך באופן פורמלי, אולי דרך הסיפור של הבוקר הזה אנחנו ניכנס ככה יותר כן, גם... זה ממש, זו דלת טובה להיכנס לזה. אז קודם כל, תודה. זה ממש, זה כיף. אתה דיברת קודם על זה שזיהית שזה אותה שפה.
אנחנו איכשהו תמיד מוצאות אחת את השנייה בשבט הזה שמחזיק פה איזושהי אג'נדה, זה כבר לא, אני אפילו לא, אני פחות משתמשת במילה ריפוי, תכף אני אגיד כמה מילים על עצמי, אבל אני פחות משתמשת במילה ריפוי אפילו, אלא זה באמת, יש פה משימה גדולה לתקן, אוקיי? לעצור ולתקן. זה כמו להגיד, אוקיי, רגע, משהו פה דולף, אנחנו נעצור את זה ואנחנו נתקן את זה, כי אחרת כל הספינה הזאת תכף טובעת. אז זה אפילו לא, כן, זה לא ריפוי במובן אולי השגור יותר, כי אני באופן אישי מרגישה בעיקר בתקופה האחרונה, שהריפוי הוא עדיין, כן, מעצם המילה ריפוי, אני לוקחת בחשבון שיש מה להירפא, וכשאני חושבת על מה יש מה להירפא, אז באופן טבעי הפוקוס שלי הולך על, כן, על כל המקומות שהם לא בריאים, שצריך לרפא אותם. ואז יש משהו בפוקוס, כן, אני לא יודעת אם, כן, אני מנסה פה להעביר פה איזשהו רעיון מאוד מורכב במילים פשוטות, אבל מעצם זה שיש מה לרפא או במה לטפל, אני כבר הופכת את הדבר הזה לחולה שזקוק לטיפול. ואני אומרת, אוקיי, עם כל הכבוד, ובאמת, אני באה ממקומות שכן, אני האחרונה שתבוא ותזלזל פה במה צריך לרפא. אבל מה שלי מאוד התחדד וממש היה לי וואו בשנה האחרונה, זה שההליכה לתוך, כן, זה כמו, אם אני נמצאת פה, בסדר, אני אגיד, אני באה מעולם של פסיכותרפיה גופנית, ממיינדפולנס, מקונסטלציה משפחתית, אני עובדת בעיקר סביב מצבי קצה, וכן, איך ממנפים משברים לצמיחה. מאוד מעניין אותי איך בתוך שיא השיט אנחנו עדיין מצליחים להתחבר לחיים. מאוד מעניין אותי איך בשיא החיים אנחנו נותנים מקום לשיט. אני רוצה להיות פרית עם כל הקצוות. כן? כשהמטרה בסופו של דבר היא איך אנחנו לומדים להתנהל באפורים. כי החיים, מבחינתי החיים נמצאים באפורים, הם אף פעם לא נמצאים בדיכוטומיה הזאת שמוכרים לנו כל הזמן, שצריך נורא נורא להיזהר ממנה. כי היא ממש מזינה את ההישרדות, כן? אם אני כל הזמן ממקמת את עצמי על הסקאלה בין חיה או מתה, ענייה או עשירה, מוצלחת או כישלון, אז באמצע של הדבר הזה, באנושיות של זה, כן? אנחנו כמעט לא יודעים איך לצעוד שם, אוקיי? אז זה המקום שאותי נורא מסקרן, שבתוכו אני עובדת, גם באופן פרטני וגם בקבוצות המון המון שנים. אני כל הזמן משכללת את זה, כן? אני מרגישה שיש משהו גם במציאות הגלובלית, שהוא כל הזמן לוקח אותנו, במיוחד מי שעוסק בזה גם ככה, כמו אני כל הזמן עסוקה באיך אני משכללת ומנגישה, איך אני מפשטת דברים מורכבים ואני הופכת את זה לכלים פשוטים, איך זה הופך להיות ל-educating, כן? שזה מעולם של טיפול, ואני באה באמת מהמון שנים של טיפול בהרבה מצבים מאוד מורכבים וכזה וקליניים וכולי. אותי נורא מעניין של להגיד, אוקיי, לפני שאנחנו מגיעים לקריסה, למחלה, לדיכאון קליני, לסרטן, אני בוגרת סרטן השד, מחלות אוטואימוניות, לך אנחנו, כן, לפני שמגיע השבר, אני רוצה לתת כלים ו-educate, כן, אני פחות מעולה את המילה חינוך, אני אוהבת יותר מילה חניכה, איך אני יכולה לתת שפה, כלים, מפה, שנגישים לכולם, שיכולים להיות מובנים, לא בשפה טיפולית, כן, לקח לי המון שנים להיפרד מהפסון הטיפולי, ולהגיד, יש משהו בלדבר פשוט לאנשים את הרעיונות האלה, שהוא לא צריך להיות איזה סוד שמור למטפלים. בדיוק כמו שאין שום סיבה, שענייני הכסף יהיו שמורים לבנקים, או ענייני הבריאות יהיו שמורים לרופאים. אני, כן, אם אנחנו, כן, אני בכל אופן, כן, אם אני שואלת את עצמי, באיזה אופן אני רוצה להיות ישות חופשית בעולם הזה, והעולם הולך לתוך, כן, רוצה ללכת. אנחנו לא נותנים לו, אבל העולם רוצה ללכת לתוך שגשוג ורווחה. אז אם אני רוצה בפרטי שלי להיות בשגשוג וברווחה, אוקיי, אז אני רוצה שיהיה לי כלים גם לעבוד עם כסף, גם לדאוג לבריאות שלי לפני שאני הולכת לרופא. אני לא צריכה יועצים לכל דבר, אני רוצה שלי יהיה ביד. אז אותו דבר, אני רוצה, כן, כמו איך אני הולכת את החיים באפורים, ויודעת שיש קצוות, ואני לא נבהלת
מהתנועה הזאת, ואני יכולה ללכת איתה חכם וחסכוני. זה מה שאותי הכי מעסיק. וזה משם כמובן, את יודעת, את בעולם שלך שאת מתעסקת בו יותר. חסכוני במשאבים, זה חיסכון ישיר בכל, כן, בכסף, בבריאות, באנרגיה, כן, אני רוצה לקצר תהליכים שיהיו פשוטים. אני לא אצטרך עכשיו לקוטט רגליים שנים בטיפולים כדי להרגיש טוב. לא, אני רוצה להרגיש טוב עכשיו. החיים קצרים, כולם פה, אנחנו בדיוק עכשיו בשיא הדבר הזה. לא רוצה מורכב וארוך, רוצה עכשיו להרגיש טוב. פשוט, מה אני עושה היום, איזה תנועה אני עושה היום, שתוציא אותי מהבור הזה שאני נמצאת בו. מה אני עושה היום, כדי להסכים לעצמי קצת לרדת מהטירוף, כן? מהטורבו, כן? הפרקטיקה של היום-יום נורא מעניינת אותי. אז אם אני ככה באמת, באמת חוזרת לענייני פורים, כזה, העלינו פה כל מיני נושאים עכשיו, אז באמת אחת השאלות סביב פורים זה. איך הקצוות האלה של שמחה ויגון, של חיים ואובדן, איך אני יכולה, כן, איך אני מחזיקה את שני המקומות האלה ביחד? וזה, קודם כל, אני רוצה שנייה להתעכב על משהו מאוד מאוד חשוב שאת אמרת. אני לפני כמה שנים כתבתי מדריך שכתבתי לו ספר אורות ההפעלה לרגשות. ומה שאני כותבת שם בפתיח בתור סטודנטית לפסיכולוגיה, אמרתי, את כל מה שלמדתי על רגשות לא למדתי בתואר. וממש היה לי סלידה מאנשי טיפול שתמיד דיברו בשפה מאוד מאוד גבוהה, ואנשים לא, באמת, אף אחד לא לימד אותנו, אף אחד לא נתן לנו את המניו, את הפאקינג מניו לרגשות. ואמרתי, איך לוקחים את הדבר הזה, באמת מפשטים אותו, מסבירים איך המערכת הזאת עובדת, כדי שהיא חלק מאיתנו. זה כמו שאנחנו, את יודעת, לא מלמדים אותנו על מערכת העיכול, אבל לא מלמדים אותנו על המערכת הרגשית או דברים אחרים, כדי שבאמת נוכל שלא לדבר על כסף ודברים אחרים, מיומנויות כל כך חשובים, או בריאות, כאילו כל המיומנויות הכי חשובים. אבל מעניין אותי כמה דברים מה שאת אמרת. קודם כל, אני תכף אגע בזה, כי את השתמשת במונח שבדיוק עכשיו אני מחליפה את השימוש מאושר לסגסוג. וזה שני דברים שונים. אני לומדת לחקור את המקום הזה, והפתעתי לגלות שעוני ואושר יושבים על אותם המקומות. זה שני צדדים של אותה מטבע, לעומת סגסוג, שאושר זה, ועוני גם מונעים מאותם המקומות, לעומת סגסוג, שזה יותר קרוב לחיים ולטבע. אבל לפני שאני ככה, אני רוצה לשמוע ממך קצת על הסיפור שלך, ואיך את הגעת למקום הזה. כאילו, אני יודעת שאני חייתי כמעט את כל חיי בקצוות. רק היום אני לומדת לחיות בתנועה בין הקצוות. אז מה הסיפור שלך, או איך את הגעת לחוכמה הזאת מתוך הדרך, ומה שאת עברת בחיים, בלהבין שבין שחור ללבן יש 50 או 50,000 גוונים, או אולי אפילו אין סוף גוונים של אפור. שאלה טובה. אני לא יודעת אם אני יכולה כן, כמו לסמן איזושהי נקודה בזמן. יודעת, אני מאוד אוהבת, גם כשאני מלמדת, אני תמיד אומרת, אני לא מאמינה בטעויות, אני בטח לא מאמינה בחרטה, אני לא חושבת שטעינו בפנייה. אני לומדת כן, זה גם, זה למידה מתמשכת, אבל שהדברים נבנים בדיוק באופן שהם אמורים להיות. כולל המלחמה האחרונה, I'm sorry, אבל כן, המקומות שבהם משהו ברקמה נקרא ונשבר, זה כדי שהדבר הזה ייבנה בצורה אחרת. Okay? לפחות בפוטנציאל של זה. זה כמובן, כמובן תלוי מה עושים עם זה. אבל יש כן, כל מיני מדרגות שנבנות עם הזמן, גם אם אנחנו בלייב לא רואים את זה כמדרגה, אפשר לראות בדיעבד שזה בעצם היה פה איזשהו נתיב שבנה את עצמו בדיוק באופן המאוד מסוים הזה. אם אנחנו קצת נתחיל להתאמן על לא להתווכח כל כך עם המציאות, ולעבוד איתה, כן, במקום להתנגח כל הזמן בדברים שקורים, להגיד, אוקיי, יש פה חומר גלם, אני לא אוהבת אותו, בואי נראה מה אני עושה איתו, כן? אני לא חייבת לאהוב את מה שאני נתקלת בו, אבל יש הבדל בין לזרוק את זה וכן, וכמו להתכחש לדבר שמגיע, לבין להגיד, אוקיי, יש פה איזושהי מציאות, בוא נראה מה היא מצריכה, כן? למה, אז כשאני חושבת על המקום שלי אל האפורים, אז אני, את יודעת, במובן מסוים זה כנראה נבנה חיים שלמים, מילדה מאוד רגשית,
פעם הייתי אומרת רגישה, אני גם רגישה, אבל מאוד רגישית. בעולם מאוד לא רגשי, שבאופן טבעי זה כמו לסגור בסיר לחץ, כן. והרבה מתוך המאבקים סביב זה, וכן, ולהכחיש את העולם הרגשי שלי, ולהתאים את עצמי כל פעם בניסיונות לאיזושהי קופסה שאין, כן, הרבה, כן, זה הרבה מאבקים וסבל, והרבה הלקאה עצמית, והרבה מלחמות, והרבה, כן, כל מיני וכל מיני. אז אני חושבת שבאופן טבעי הגעתי לפסיכותרפיה הגופנית, כי אמרתי, אוקיי, רגע, יש פה... יש פה משהו שהוא לא יכול לעבוד בנפרד. זאת אומרת, יש את מה שקורה לי בתחושה, או באופן שבו אני חווה את החיים, ויש את מה שאני חושבת על זה, וזה חייב להיות מחובר. זאת אומרת, זה לא, אני לא, אני, כן? בגלל שאני במקום ש... אני מניחה שכולנו במובן מסוים נושאים איזשהו פיצול בין מה שכן, זה כמו להגיד, מה קורה מתחת לראש, כן? שהרבה פעמים כשאנשים מגיעים לטיפול, הם באמת אין להם מושג מה קורה להם מתחת לראש, כי יש רק את זה. או הפוך, כן? אנשים שמאוד חיים איזושהי חוויית חיים, במיוחד אנשים שמוצפים מאוד, ואז פה אין שום בהירות, כאילו המחשב מנותק. כן? אז יש פה איזשהו, אם אנחנו כבר מדברות פה על רוח, רווח וזה, אז... אותי נורא מעניין, אני חושבת שבאופן כללי בהתפתחות שלי, ומשם כבר נגזרת כל שאר העשייה, זה איך רוח מתחברת לאדמה, איך אנחנו יכולים להיות על הקרקע ובו זמנית בגבוהים, כן? לא רק בגבוהים או רק בקרקע, לא רק להיות קבורה או בתעופה, איך אני יכולה להיות, לעשות את התנועה הזאת בין קבורה לתעופה, בין שורש לצמרת. בין, כן, בין ללכת לתודעה עכשיו ולחזון וויז'נים ולעוף, הכל טוב, אבל איפה בפרקטיקה ביומיום של האנושי, בלצחתח את השיניים וללכת למכולת, איפה אני מתרגמת את זה שם? כן, אז ואני חושבת שהשאלות האלה וההתעסקות הזאת הגיעו לפי, קבעתי המון סביב רווחה, אבל אני חושבת שהלמידה שלי על בשרי הייתה רק... באופן מאוד כזה רציני אמיתי מהשורש, זה רק כשפליתי בסרטן לפני 4 שנים, ושם אמרתי, אוקיי, כן, כאילו זה ממש, היה לי ממש, גם פיזית, גם תודעתית, גם כאילו, נשברו כל ה, כן, כל ה, התפיסות והחוויות, וכל הלמידה שהייתה לי, כן, זה כמו, רובה הלכה לפח, ואז אמרתי, אוקיי, יש פה, לא אמרתי את זה אז באותו רגע במודע, אבל הבנתי שאם יש פה משימה, אפרופו לקחת דברים שאני פחות, כן, לא הייתי רוצה לקבל את זה באופן יזום, אבל זה מה שהגיע. איך אני מזה הולכת באפורים? כן, איך אני יכולה להיות גם מאוד עצמאית, עוצמתית, לא יודעת מה, כן, לקחת את הניווט על הדבר הזה, וגם איך אני יכולה להתמסר לרופאים, למערכת הבריאות, שזה על האיסטור מבחינתי, לקונבנציונלי, שזה על האיסטור אחר מבחינתי, כן, כאילו איך, איך, האם אני באמת חייבת לבחור בין רק הדבר הזה, שאני באה מעולם של רפואה משלימה, ואת יודעת כזה, אז אחת השאלות הממש ראשונות, ממש בימים הראשונים של זה, הייתה רגע, אוקיי, האם אני ממשיכה וכן מחזיקה איזושהי אג'נדה שהיא מאוד כאילו הרגיל שלי, או שאני נפתחת פה לעולמות שהם מבחינתי גיהנום מלא אדמות, כאילו, כן, ללכת לרפואה קונבנציונלית, ללכת לכימו, כאילו, במקום ללכת לטחון שקדים. יש, כן, ושוב, אני לא אומרת מזלזול בזה או בזה, אבל יש פה איזשהו עניין של אוקיי, יש מצב שהעולמות האלה משתלבים, זה לא, זאת אומרת, הקונבנציונלי לא צריך לסתור את כוחות העל הפנימיים שלי, וזה כן, והפוך. זה שאני מחזיקה איזשהו ידע, הוא לא צריך לבטל את ה, כן, את הפרוטוקולים שאני יודעת שעובדים, בטח ובטח כשמדובר בסרטן אלים, שאי אפשר להמשיך לשחק איתו עכשיו, ואני לא יכולה להתחיל לעשות ניסויים, לנסוע לקוסטה ריקה, לשתות שייק, אני לא, זה הזמן קצר. אז אני חושבת ששם, כן, בהסכמה שלי רגע, כמו גם לרדת מאיזשהו משהו מאוד תיאורטי שידעתי, וללכת אותו בלייב ברגל, כן, בהרבה שאלות סביב רווחה.
כי בתקופת הסרטן הייתי ממש מאושרת. וואו. זה חשוב לומר, כן? בגלל שיש משהו בלהתקל במצבי קצה, שהוא יכול או לזרוק לאימה מאוד גדולה, או שזה יכול לפתוח איזה חלון תודעתי של כאילו, יאללה, אם כבר, אז כבר. כן? אז לי קרה, אני הלכתי על אופציית ב'. אמרתי, אוקיי, אם יש לי פה איזה משהו שהוא, אין לי מה להפסיד, בסדר? אני לא, א', לא אף אחד לא מבטיח לי כלום, עד עצם היום, הזה אף אחד לא מבטיח לי כלום. אבל אם זה המצב, אז כן, יש לי פה רגע כמו דלת של, או שאני חיה את האופן ש, כן, לפי ראות עיניי, ואני יוצאת מהמשבצות האלה שהחזקתי כל חיי, ואני עושה איזושהי תנועה אחרת, כי fuck it, כן? מחר אני יכולה לא להיות פה, אז למי אכפת? או שאני נבלעת שם בתוך איזושהי אימה, ואז מבחינתי, כן, כמו פספסתי את ההזדמנות לעשות שם קפיצת גדילה וטרנספורמציה סופר משמעותית. אז הלכתי על האפורים שם, כן, גם את הפיוז'ן הזה בין עולמות, וגם פיוז'ן בין מיומנויות, וגם ללכת בתוך מקום נורא מפחיד. וגם, כן, להסכים לעשות הרבה תנועות שהן הכי לא אני, כאילו. כן, ויש שם, בתוך הכאוס הזה נולדו הרבה דברים. אני חושבת ששם, כאילו, הפכתי את השם, שם אגב, גם זה היה ממש בחפיפה לקורונה. כל השנה וחצי שלי של טיפולים היו בדיוק על השנה וחצי של קורונה. וזה התקופה שהתחלתי ללמד. עליתי עם הדבר הזה, הייתי, ישבתי עם קרחת בין הטיפולים, והתחלתי בזום, פה קצת ופה קצת, ואז נהייתה מזה קהילה, אני מנהלת את הקהילה של לאן את רצה כבר הגעת, שכולה מוקדשת לזה, כן? שכל החומר שאנחנו זקוקים לו להתפתחות ולשגשוג הוא כבר פה. זה לא שם, במקום שכן, שאף אחד לא יודע איפה הוא נמצא ואיך מגיעים לשם, זה פה, בתוך המשברים ובתוך השיט של היומיום, ובתוך הפחד ובתוך הקושי ובתוך ה... כלכלה מקרטעת, ובתוך ענייני בריאות, ובתוך זוגיות שבורה, ובתוך, כן, החומר גלם כבר פה. שאלה, מה אני עושה איתו? כאילו, איך אני לוקחת את אותו דבר, בין אני אומרת, זה כמו דימוי של לגו, איך אני לוקחת את אותו דבר, מרכיבה אותו אחרת. זה אותם חלקים, אני לא צריכה להשתיל לי, כן? שום דבר של אף אחד, זה הכל שלי, מהבית. כמו שהילדים אומרים, אבל כן, אני יכולה לקראת את אותם חלקים ולהגיד, אוקיי, אני מחוותת את זה בצורה אחרת, אני מייצרת מאותו דבר, לא חסר כלום, זה כאילו מנבלי כמו, לא חסר כלום. הכל פה זה פשוט, כן, זה כמו אלה שמסדרות ארונות. זה אותו ארון, אותם דברים, אבל הופ, פתאום כאילו לכל יש מקום והכל נראה פיקס. אז זאת התנועה, כן, אז אני יכולה להגיד שיש שם משהו בתקופה הזאת שלפני 4 שנים, שהיה מין כמו, פיק של רגע מכונן שממנו רק התחילה העבודה, כן? חשוב לי להגיד, זה לא שכאילו נהייתי מוארת ומאז אני, כן? שם רק ראיתי לאן צריך ללכת, ואני בעצם שנים מאז מתאמנת בלזקק את זה עוד ועוד ועוד, בטח בחיים שלי, וגם כל מי שהולכת איתי דרך, בין אם זה מטופלות או אלה שלומדות איתי, אבל כן, זה אני כל פעם חושבת איך אנחנו משכללים, בטח ובטח עכשיו, כן? עכשיו זה כמו הגיע למאני טיים. אני רוצה לשנייה להתעכב איתך, כי אני מרגישה שאמרתי לך שאנחנו מדברות את אותה שפה, ואני גם מזהה שאנחנו, את אני גם, אני היחידה בבית שהרגישה, אז כאילו אני מוצאת הרבה דברים דומים בסיפורים שלנו, ואת אמרת משהו שהוא בעיניי מאוד מאוד עוצמתי, והוא קרה לי עם ההתחלה של טראומת הכסף, זה ללמד מתוך. ללמד מתוך זה שאני כרגע בתוך התהליך, אני כרגע בתוך ההתמודדויות שלי, אני עוד לא מומחית לזה, אני עוד לא, כאילו, לא פיתחתי איזה שיטה וכבר כאילו, ומעניין אותי על המעבר הזה בין אשת, בכל זאת היית אשת מקצוע ומטפלת ומורת דרך עוד לפני שזה קרה, על החוויה השונה של ללמד מהמקום הזה, שאת יושבת עם הקרחת בתוך הטיפולים, בתוך כל הבלגן, כי גם העולם בחוץ קורס וגם העולם הפנימי לכאורה קורס, ואת אומרת, זה גם הרגע הכי מאושר שהיה לי בחיים. זה, אני מרגישה שמה שקרה שם, ואת יודעת, זה בדיוק סיפרתי לך לפני שעלינו, שממש עכשיו אחת הקבוצות שאני מלמדת הסתיימה, שבוע הבא נפתחות בעצם המחזורים הבאים,
אז אחת המשתתפות במפגש הסיום אמרה לי, את שובבה. את לא, את יודעת, כן, איך נראית המפה של המשבר ומה, כן, לאן אנחנו בעצם הולכות? אז את מלכתחילה לא שמה יותר מדי משקל על השבר עצמו, כאילו אני לא... הרי בדרך כלל מה קורה? נגיד עכשיו, כן, אנחנו מחברות את זה כל הזמן לעכשיו. אנחנו עכשיו במלחמה. Obviously, כן? עם כל הנגזרות של הדבר הזה. מה, זה קצת ככה מתכתב במה שאמרתי קודם על ריפוי. ואז באופן טבעי, כן? זה גם קורה לנו, אני נורא חשוב לי שכן, כמו להגיד שאנחנו כל התהליכים מחוברים בכל מיני רבדים. בדיוק כמו שיש לי חתך באצבע, נכון? או פצע או לא משנה מה. אז המערכת החיסון יודעת להזרים למקום הפצוע את כל הכדוריות הלבנות, ואנחנו כן, ואנחנו, הגוף יודע להזרים לתוך מוקד העניינים, לייצר דלקת, לייצר שם גלד, מה שצריך, בסדר? כן, יש שם. אבל, איפה הקאץ'? הוא לא מזרים למקום הפצע עד אינסוף. למה? כי אז אני אהיה עם חום 40 כל הזמן. אני אהיה חלשה, גמורה, עם כדוריות לבנות בטיל כאילו כל הזמן, נכון? ואז אני לא חוזרת לרווחה. כאילו יש פה איזושהי שאלה של איך אנחנו עושים את ההזרמה לתוך מקור הפצע, ואיך הגוף חוזר לאיזון, נכון? הגוף יודע להזרים ולאזן בחזרה לתוך איזשהו מקום שהוא חוזר לשגשוג. הוא לא תקוע בדלקת כל הזמן, אחרת זה הופך להיות מקום כרוני שאני לא מצליחה לתפקד מתוכו. לתפקד, אפילו לא מדברת על לחיות, לתפקד. נפשית זה אותו הדבר. אוקיי? אז כן, אז אני יודעת שיש משבר, אני לא רוצה לצלול לראש, שזה מה שהייתי עושה בעבר. הייתי צוללת, בגלל שכל מי שמגיע מעולם הטראומה, והתעסקתי הרבה עם טראומה, התמחיתי בעבודה עם טראומה, על כל סוגיה וכולי. אז הנטייה באופן, כן, באופן טבעי זה כמו לקדש את הפגיעה. כן, ואני מתנצלת במחילה, מי שזה צורם לו חורה לו וזה, זה חלילה לא מזלזול בפגיעה, אלא מלהגיד, יש פגיעה ויש חיים. לפעמים מתוך מקום עמוק מאוד של פגיעה אי אפשר לראות את החיים, וזה בסדר גמור, אבל כן חשוב לי לבוא ולהגיד, יש חיים. יש מלחמה ויש לא. יש עורף ויש חזית, יש הרוגים ויש מי שממשיך לחיות, יש אנשים שמתים ויש תינוקות שנולדים, יש, אנחנו, אין, תרצו או לא תרצו, זה פשוט ככה. שבזמן שמשהו נרכב ומת, אני תמיד אומרת, קחו כל דבר בטבע, כן, אני לא מדברת פה שום דבר שהוא כאילו אני המצאתי אותו, בזמן שמשהו נרכב, משהו אחר כבר צומח על מתוך הריקבון, זה לא, אין פה... כן, זה לא שאנחנו מין כמו או רק נרכבים או רק צומחים. אנחנו כל הזמן, התנועה נמצאת בתוך תנועה, אנחנו כל הזמן, הדבר קורה בתוך דבר. זה מבחינתי האפורים, כן? זה להגיד, אני לא באמת רק פה כל הזמן או רק פה כל הזמן. אני גם מתקלה, כן? וגם מתחדשת. כן? התאים בגוף גם מתים כל הזמן, לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אבל הם מתים כל הזמן ומתחדשים כל הזמן. מי שאי פעם עשה ניתוח לייזר בעיניים יודע, 48 שעות טרח, יש לך תאים חדשים בזה. אותו דבר, החיים זה אותו הדבר, אז כאילו במובן מסוים, אני מרגישה שכן, תכף נגיע כאילו לעניינים הרגשיים סביב זה, ואיך זה מתבטא במציאות, אבל אני מרגישה שלהתווכח עם איזושהי תנועת חיים שמתעוררת כנגד, וזה אפילו לא נגד, במקביל לשכול, במקביל לקושי, לאובדן, לטרור, למלחמה, זה להתנגד לדבר טבעי, כן? שאם כמו, אם אנחנו נצליח להפשיט את זה מהביקורת והאשמה והדברים שאנשים סובלים מהם, זה יחדור להיות דבר מאוד טבעי בסך הכל, כן? זאת אומרת, אם אנחנו לא מלבישים על זה את הפרשנויות האתיות והמוסריות, וכן, כל הנוקשות המאוד מצפונית הזאת, זה, this is it. זאת אומרת, זה לא, זה במובן מסוים, אנחנו תכף נדבר על היתרונות של זה, כן? גם למה אסור בשום פנים ואופן להגיד לא לחיים כרגע. אבל זה המצב. זאת אומרת, אני מרגישה ש יש פה
אולי באמת כמו להבין את הדברים באופן שבו הם עובדים, ואם אנחנו פה מתעסקות במשאבים, להבין שהמשאבים מונחים בתוך החיים. הם לא מונחים רק בלרפא את הקושי, ורק להתמקד בסימפטומים, כן? כי אחרת אם התשומת לב שלי כל הזמן על השבור והפתולוגי, אז בעצם מי מחזיק את החיים? וככה, חברים, הטרור מנצח. זה לא רק הטרור מנצח, אני חושבת על הרבה מאוד שנים שהייתי שומעת, את יודעת, אני גם מגיעה מעולמות של טיפול בטראומה, והייתי שומעת ממטפלים, היא מתפקדת, אם היא התחתנה, אם היא ילדה ילדים, אם היא מחזיקה איזה עבודה, היא מתפקדת, אני אומרת, אבל לא באנו לפה רק בשביל לתפקד, באנו לפה באמת לצמוח ולשגשג, ואהבתי מה שאת אמרת, אמרת לקדש את הפצע, ואני אומרת הפצע המקודש, לא כי אני מקדשת אותו, אלא כי בתוכו יש גם חוכמה, אפרופו, אולי זה החלק השחור של החיים, אבל הוא מחזיק בתוכו חומר גלם לא פחות חכם, בשאני יכולה לקחת אותו לתוך, לדלל אותו ולהפוך אותו לאפור ולקחת אותו לתוך החיים. אחד הדברים שדיברת על באמת, אני חושבת שזה הדבר, קודם כל שהייתי שמחה שטיפה תרחיבי, כי שמנו לב שזה אפילו נוכח כאן במרחב בבחירת המילים. האם אני אגיד לחגוג או לציין? כאילו, שמעתי אנשים, לא, הוא חוגג יום הולדת, לא, הוא לא חוגג יום הולדת בשבי, הוא מציין יום הולדת בשבי. הקטע הזה של הבושה והאשמה, אם תוכלי טיפה כאילו לגעת בזה, כי אני חושבת שזה עדיין מנהל רבים וטובים מאיתנו בתוך המצב הזה. אז קודם כל, מי שרוצה על האשמה ממש ממש בהרחבה, אני חושבת שממש בתחילת המלחמה עשיתי על זה לייב סופר רציני, על אשמת ניצולים. אז מי שרוצה אחרי זה להשאיר פה בתגובות, או שאני פשוט זה, כן, זה פתוח ביוטיוב לכולם, אז בשמחה. אבל אם צריך להגיד על זה כמה מילים כאן ככה כרגע לסמן, יש משהו באשמה הזאת, שוב, בטח אשמת ניצולים, מתוך רצון מודע, לא מודע, כן, ליישר קו עם הכאב, וליישר קו עם האובדן והשכול, ולהגיד, אם יש מקומות של יגון, וסכנה ופחד ומוות, אז באופן טבעי אין לי זכות, כן, לשגשג או להתעסק עכשיו בזוטות של יום יום, בטח לא בטח פרוסות לפורים. ואז יש מין משהו כמו מיישר עם זה קו בתחושה, אבל כן, אני ככה עושה תמצות של ההרצאה ההיא, כי יש משהו בליישר עם זה, כן, אני שואלת השאלה, למה לי ליישר לי עם זה קו? כן, למה? כי היישור קו עם היגון, או היישור קו עם מה שלא בסדר, או כמו, אנחנו כמו בעצם כמו נפגשים במחנה המשותף הנמוך יותר, כן? אני לא נפגשים פה, נפגשים פה, נפגשים בנמוכים. כי זה נותן גם איזושהי תחושה, שוב, אנחנו מדברים פה על הרבה תהליכים לא מודעים, אבל זה נותן איזושהי תחושה של כן אקטיביות, זאת אומרת, במצב של חוסר אונים, דוגמה הכי פשוטה, הלכתי עם הילד לפרדס, הוא טיפס על העץ, נפל, שבר את שתי הרגליים שלו, כן, לא, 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 לי זה לא קרה עדיין, לכי תדעי, אבל כן, זה יכול לקרות. ואז מהחוסר האונים שלי סביב זה, כי אין לי מה לעשות עם זה, זה כבר קרה. עכשיו, בפנים, to make sense of it, כן, כי אנחנו מאוד אוהבים לסדר מציאות ולקחת שליטה על הדברים, אפילו שכאילו הקונספט הוא שאין שליטה על שום דבר חוץ מאלה על עצמי. אז אחד הדברים הראשונים שעלולים לקרות, לא כולם נזרקים לאשמה, אבל הרבה אנשים כן, זה מהחוסר האונים של, כן, של כמו הייתי אמורה לצפות את הדבר הזה מגיע, או הייתי יכולה לעשות משהו כדי למנוע את זה, או עכשיו באשמתי. אז כשאני הולכת לאשמה, אני בעצם כאילו, הפוך על הפוך, כאילו בבפנים שלי לוקחת שליטה על הסיטואציה, ואומרת, אם היה משהו אחר שהייתי חושבת עליו קודם, זה לא היה קורה.
לא נכון. זה היה קורה anyway, ואם לא זה, אז היה קורה משהו אחר. כן? המקום המגלומני הזה, כן, שהוא מאוד מאפיין את המין האנושי, של כאילו, אנחנו נהנדס. אני על זה. אני אסדר את זה בו. לא. הדברים קורים. על רובם אין לי שליטה. האשמה לא פותרת את זה יותר מזה. כשאני הולכת לאשמה, לבורות של אשמה, ואני קוברת את עצמי, כן? אני הולכת להגיד עכשיו משהו מאוד, דיברנו על זה קודם, אבל אני אגיד את זה. הדיסקית הזאת, בסדר? תסכלו אותי, תעשו לי, תנפרנדו אותי אחר כך. הדיסקית הזאת של הלב שלי בעזה, אוקיי? או כולנו חטופים. שמעתי, היו לי כל מיני דיונים סביב זה. אני יודעת שחלק מהאנשים מאוד נפגעו כשאמרתי את זה בתחילת המלחמה, כשהדיסקיות האלה יצאו. שמעתי גם גרסאות שזה מאוד חשוב לסולידריות עם משפחות החטופים. הכל טוב, כן? כל אחד מתנהל מתוך השיקולים שלו בשבילי, אני מדברת רק עליי. המשפט הזה נורא צורם לי, כי אני לא בעזה, אני פה. אנחנו יושבות עכשיו בזום, והילדים שלי בפורים בבית ספר, ותכף סוף שבוע, ויש אביב בחוץ, והייתה פה סופת גשמים, ואני לא בעזה. אוקיי? התודעה שלי בעזה, אני מתפללת בשבילם כל יום, אני עושה את מה שאני עושה בעולם הפרטי שלי בשביל לייצר עולם טוב יותר כאן עכשיו. אני לא יכולה לצערי להיכנס עם דחפור, להוריד גדר באותה צורה וללכת להביא אנשים. לשבת להתמרמר מבחינתי זה לא אופציה, זה בזבוז אנרגיה משווע. אני רוצה להיות במעשה. ולכן אני לא בעזה והלב שלי לא בעזה. התודעה שלי מטיילת לעזה כל הזמן. אבל בתוך המציאות של החיים שלי, התפקיד שלי והאחריות שלי זה להחזיק עורף. חזק, עם חוסן, עם אנשים שמאבדים את הפוסט-טראומה שלהם עכשיו, ואימהות שיכולות להחזיק בתים כשהבן זוג שלהם לא נמצא כבר חצי שנה בבית. זה מה אני בלעשות שלי יכולה לעשות, כן? להחזיק את החיים באופן הזה, בפול של מה שאני יכולה, כן? עם התחפושות ועם הצחוקים ועם מה שצריך, כל אחד איפה שהוא נמצא, ומי שנמצא ביגון, אז להחזיק את אותו יגון. ולהחזיק בשבילו איזשהו חוט לחיים, כדי שכל מה שקורה בחזית לא יהיה לחינם. כי אז למה, כן, אז יש פה, לי, כאילו אני אומרת, אוקיי, אז למה, אז אם שם יגון ופה יגון, ושם חטופים ופה חטופים, אז איפה החיים? איפה הדבר הזה מצליח להתרחש? כן, והבושה והאשמה, הנזק שלהם, מעבר לזה שזה לא פרודוקטיבי בעליל, זה רק מרגיש פרודוקטיבי, אבל זה לא. זה מעייף, זה מתיש. אשמה זה אחד הרגשות הכי אוכלים שיש. אני חושבת שלא פגשתי, לפחות אצל נשים, לא פגשתי אף חולת סרטן שאין לה איזשהו סיפור של אשמה ברקע. אשמה כרונית מאוד קשה. והתנועה הזאת עם אשמה, כן, זה כמו להבין שאם אנחנו מתעסקות במשאבים, אשמה מכלה משאבים. היא לא באמת מייצרת שינוי, כי אז אני נקברת בתוך אשמה, ואני נכנסת לאיזה קפסולה, אני גם בדרך כלל בענישה עצמית, נכון? אם אני אשמה, אז אני גם מנתקת. אני מתנתקת מקשרים, אני מתנתקת מתפקוד, אני שמה את עצמי בעונש. זה השורה התחתונה של זה. וכשאני יושבת בעונש, אין לי יכולת בטח לא לשנות ולרפא את העולם, זה כאילו בדיוק הפוך על הפוך. וכשעשיתי את ההרצאה הזאת בתחילת המלחמה, אני זוכרת שהייתה לי הזדמנות פז לעשות אותה לגמלאים של חבל אשכול. הזמינו אותי לדבר עם הזקנים שגדלתי איתם כשגדלתי בקיבוץ בדרום. ומישהי אמרה לי, וואי, את יודעת, אחת מזקנות השבט שם, היא אומרת, את יודעת, עד שלא שמעתי את זה, אני חוזרת לאדיוקייטינג, עד שלא שמעתי את זה עכשיו, כשדיברת על אשמה ככה. לא הצלחתי להבין, היא מדברת על החיבוט הבין דורי שקשור בכלל לשואה. אבל, כן, אבל צריך להבין פה, כן, עוד פעם, להביא למודעות ולהבין שהמקומות של ללכת להשמעה בניסיון פנימי לפתור איזשהו חוסר אונים, הם מביאים לתוצאה הפוכה. אני, זה עושה לי לפרוש מהחיים, זה לא עושה לי activating, כן? זה מרפא את ידיי לחלוטין.
ואז להשמעה הזאת, בין אם היא אישית או קולקטיבית, כן, התוצאה של זה בשורה התחתונה, זה אני אינני. ואני מתה בעודי בחיים. זה מבחינתי, יש אשמה שמגיעה למצבים של... שזה כל מה שנמצא. אז כן, אז לי קשה, אם שוב, אני מאוד בהכללה כרגע, כן, אבל האשמה הקולקטיבית הזאת, על אף שהיא טבעית, צריך רגע ללמוד לראות אותה נכון ולהגיד, אוקיי, מה אני באמת, כשאני קמה בבוקר, רוצה לייצר פה? ואם אני רוצה לייצר פה שינוי ותנועה, ואני רוצה לייצר חיים, ולדעת שמי שנהרג לא נהרג סתם, ואני מחזיקה פה איזה משהו, אני לא יכולה להרשות לעצמי לשבת בתוך אשמה. זה כזה. והרבה פעמים, אני יודעת שזה זה, זה, כן, זה צורם, כי אשמה מרגישה בתור איזה משהו שאני כאילו, כן, עושה למען. אני לא עושה למען, אשמה זה דבר מאוד אגואיסטי. כאילו, סורי לבשר את זה, אבל... אשמה פותרת רק לי את חוסר האונים שלי, היא לא פותרת לאף אחד שום דבר. פותרת. באשליה זה פותר. אז אני לא רוצה לדבר על אשמה, אני רוצה לדבר על אחריות. אוקיי? אני בחוסר אונים, הדברים יצאו משליטה, אוקיי. בוא ניקח על זה אחריות. בפעם הבאה, כשאני אלך לפרדס, לא יודעת מה, אני אשים לך מזרון מתחת, בוא נמנף את זה ללמידה. מה הדבר שאני יכולה לייצר באופן אחראי, כן? ולפעול בצורה שאשכרה תייצר שינוי, ולא שהיא רק תרגיש כמו שינוי בפנים, וזה מסתובב בלופים של אותו דבר. זה מעניין, את מדברת על זה עכשיו ברמה שלנו כקולקטיב, שכאילו רבים וטובים מאיתנו נופלים לתוך המקום הזה. והזכרת מקודם את הנשים שמתמודדות עם סרטן, שזיהית שיש שם אשמה כרונית, אז בתור בת של שני הורים נרקסיסטים, שאשמה הייתה my middle name, אז כל אירוע כזה גם מפעיל אצלנו, את יודעת, את ה... זאת אומרת, האשמה, פתאום האשמה האינדיבידואלית פוגשת את ה... זאת אומרת, הטראומות האינדיבידואליות פוגשות את הטראומות הקולקטיביות, והדברים האלה רק באמת מועצמים. אז גם הייתי שמחה לשמוע ממך איך את עובדת עם זה, או איך את עוזרת לאנשים באמת לצאת מהמעגל של האשמה ולעבור למעגל של אחריות. ואני חושבת שהיה לנו גם התכתבות על המקום הזה, כי בעיניי בושה ואשמה זה לא רגשות שנולדנו איתם, זה רגשות שהם הם רגשות שקיבלנו אותם מעצם היותנו בני אדם, במקומות שלא אהבו אותנו ולא קיבלו אותנו, אז התפתחה הבושה, ובמקומות שניסו ללמד אותנו מוסר ומצפון, יש לאשמה תפקיד ותכלית כשהיא בריאה, לא כשהיא הופכת להיות כרונית או הופכת להיות כמו שאת מדברת, כאילו איזה אני מעגל. לא, אני לא חושבת שיש דבר כזה אשמה בריאה. בריאה לא במובן של האחריות. עשיתי טעות, פגעתי או אבל נפגעתי. אז זה לא אשמה. אז בסדר, אנחנו מדברות כרגע, אני חושבת על הטרמינולוגיה, בעיניי טעיתי או מעדתי. שהיא חשובה בעיניי. היא כן. מאוד חשובה בעיניי. אבל כשאני אומרת את זה, כשמתעוררת בי אשמה, ואני מסתכלת על האירוע, ואני אומרת, מעדתי או פגעתי, עכשיו אני לוקחת על זה אחריות, אני מביעה צער ואני עושה משהו לתקן, ואז זה אני... מעניין, כי מה שמתעורר בי כשמשהו קורה זה לא אשמה, זה כאב. כן, אוקיי, אז את קוראת לזה, אני כן. מבינה? זה עכשיו, זה, למה זה סופר דופר קריטי? כי כשאני באשמה, אני לא בכאב. כשאני נזרקת ללופים של אשמה, לא משנה סביב מה, אם זה דבר קטן מאוד של יום יום, או עכשיו אשמה קולקטיבית שאני מחזיקה, או שאנחנו מחזיקים דורי דורות לפחות, ממאז מלחמת העולם השנייה לפחות. אשמה היא כמו תחליף להרבה מאוד רגשות אחרים, שאין לי קשר איתם. כי הרי כשקורה מה שקורה, אני נבהלת, כן, אני מפחדת, כואב לי, אני עצובה. אני בחוסר אונים, יש קשת שלמה של רגשות שאין לי קשר אליהם once שמתי על זה את כפתור האשמה. אז מה שמתעורר בי מול משהו נוראי הוא לא אשמה. אשמה זה לא רגש מקשת הרגשות הבסיסיים. זה נרכש. אני מסכימה איתך, נרכש, זה... נכון, אשמה זה דבר נרכש, שקשור תמיד לאחר. נכון, כמו בושה, אני הרי לא בבושה ביני לביני, אני תמיד בושה מול מישהו. אני נכון. תמיד באשמה מול משהו, מול מישהו. זה תמיד צריך להיות באיזושהי, בתוך איזושהי אינטראקציה. והם שניהם נגזרת של פחד.
פחד שכזה. ולכן מה שמתעורר בי כשעשיתי טעות, זה אם נגיע למקום של להיות מחוברים לעצמנו באמת באמת, בלי המיסוכים של כל מיני, אני ארגיש כאב לב נורא גדול, צער. בדיוק, לא מבין. וצער הוא לא אשמה. וכשאני באשמה אני כבר לא בצער. כן, האשמה כמו גוזלת בדיוק את הדבר שאני אמורה להרגיש כשאני פוגעת במישהו או כשמישהו נפגע. בין אם זה קשור אליי או לא. ולכן, אם אנחנו חוזרות לריפוי, אני לא יכולה לעשות ריפוי כמו שצריך סביב הדבר הזה, כי אני בכלל לא בנגישות לצער שאני חווה. אני לא יכולה להצטער, אני יכולה לעשות טעות ולהצטער עליה. ואז לבוא ולהגיד, אני רואה שפגעתי וזה גומר אותי, וצר לי, וכואב לי הלב, ואני לא מאמינה שזה מה שזה, ואני... וזה שונה מלהגיד, וואו, עשיתי פה איזה קטע, אני עושה את התנועה הזאת של נתק, אני נכנסת לאשמה שלא תורמת לבן אדם השני בשום צורה או לסיטואציה, כן? ואני לא מצליחה לתקשר את הצער, ואז אף אחד מאיתנו לא מתקשר את הצער. ואם אני לא מתקשרת את הצער, אני לא יכולה להתאבל. ואם אני לא יכולה להתאבל, אני אתקע ביגון לנצח נצחים, ואני אף פעם לא אקשור חוט לחיים. כן, יש פה, צריך להבין שיש, זה כדור שלג של המון דברים. שאם אנחנו מחזיקות פה רווחה בקצה השני, אז כן, מה שיביא אותי לרווחה זה לקחת על זה אחריות ולהסכים להרגיש את הצער. יש המון המון צער וכאב נוראי, אבל כאב הוא לא התחפרות באשמה. זה, בגלל זה חשוב להטרמינולוגיה. אז אני מסכימה איתך, אני עוד אומרת, אני באה מאסכולה אחרת וזה בסדר, כי לדעתי אנחנו באות על אותו דבר, אנחנו קראנו לזה בשמות שונים, אבל לי יש חלק שחסר בקטע על ה... שאני לא עוצרת את זה בלהרגיש את הטוב, אלא גם בלעשות, באחרי ההכרה וההבנה והצער והכאב והיגון והכל, זה גם לעשות איזשהו, זה המקום היחיד שאנחנו יכולים לעשות איזשהו מעשה של תיקון. זאת אומרת, לקחת את האנרגיה הזאת ולעשות משהו, כמו שאת אמרת, יכולה להיות מעידה לצורך, זאת אומרת, למידה מעידה לצורך למידה, בפעם הבאה שאני אלך לפרדס, אז אני אדאג לרפד, או לקשור אותו עם איזה, את יודעת, כזה חוט של סנפלינג, כדי שהוא יהיה יותר מאובטח, והוא לא ייפול מהעץ מצד אחד, אבל מצד שני, לעשות איזשהו מעשה, משהו בלקחת את האנרגיה הזאת, למקום של תיקון. אבל זה חייב להתבטא במעשה, זה העניין. זה בדיוק, זה לא נשאר רק בלהגיד אני מצטערת וכואב לי שפגעתי בעצמי או באחר, אלא אני עושה גם משהו עם האנרגיה הזאת, שעולה בדיוק. כמו שלפעמים, אם החבר שלי נהרג לידי בטנק, אני לא יכולה להחזיר אותו לחיים. אבל יכול להיות שיש משהו אחר שאני כן יכולה לעשות, או יכול לעשות, היום יש גם טנקיסטיות, אז כאילו אני אומרת גם נשים, שהוא כן משהו שיעשה איזשהו תיקון באנושות, אולי כדי שלא נצטרך לצאת יותר למלחמות. ואנשים לא ישלמו בחיים שלהם על טריטוריה ועל גחמות של פוליטיקאים ומדינאים וכל מיני דברים. עמד. כן, זה באיזה אופן אני עושה את המקסימום שלי במיקרוקוסמוס שלי, לקחת אחריות על, כן, על מה שקורה פה, על האופן שבו אני מתנהלת בעולם, ואופן שבו אני משתפת או לא משתפת פעולה עם, עם הדבר ההישרדותי הזה, ששוב, הוא כל כך שגור, אנחנו פה, אני תמיד תוהה כאילו כמה דורות יעברו לפני שזה יצא מהסיסטם, אם בכלל, הלקסיקון ההישרדותי, ההרגילים ההישרדותיים, התפיסה הזאת שהיא, שוב, למי שרוצה לנהל את העניינים זה סופר נוח, כן? כי להחזיק אנשים בתוך מצבים של הישרדות ופחד זה אפקטיבי בטירוף. אבל כן, אז יש פה איזושהי שאלה שכשאני קמה בבוקר, ואני שואלת את עצמי, לתוך איזה עולם אני רוצה לקום, ובאיזה אופן אני מייצרת את זה בזה שלי, שוב, אני אפילו לא אומרת תקווה, אבל עם רצון שזה יהדהד כמה שיותר רחוק, לכמה שיותר אנשים שידעו להגיד, רגע, שתחילו להטיל ספק. כאילו אחד הדברים שאני תמיד, א' ב' של מה שאני מלמדת, אנחנו לא מטילים ספק, זה נראה לנו שככה זה לא, זה לא ככה זה. בעיניי זה מה ככה זה כי אנחנו זורמים עם זה, זה ככה זה כי מישהו פעם החליט מתישהו איפשהו זה, וכולם חושבים שזאת האמת האחת האבסולוטית. זה לא, כן? כי אם אנחנו חוזרים לגלובלי, הפעולה שעכשיו נדרשת באבולוציה האנושית, לקום רגע מהספה והנטפליקס, אין לי שום דבר נגד נטפליקס, אני מתה על נטפליקס שלא ישמע זה, אבל בשלב מסוים, בין לבין הנטפליקס, אני אקום מהספה. ואני אעשה מעשה בקונקרטי, יזום,
לא כזה שרק מגיב למה שמגיע אליהם מבחוץ, יזום משלי, של להגיד, אוקיי, יש לי פה רצון, איך אני מתרגמת אותו במציאות? זה קשור לכסף, זה קשור לאיך שנראה העולם, זה קשור להמון דברים, כן? אבל הפעולה הזאת שאני קמה ועושה לי עולם, חייבת להיות אחראית ויזומה. זה לא יהיה שאני יושבת ומתמרמרת, זה פשוט לא יקרה משם. כי אז תהיה השאלה, אוקיי, אם יש מסת מרמור קריטית, מי הבן אדם שיקום ויעשה מעשה? נכון, יש ניסויים חברתיים כאלה שעושים בחדרים סגורים. 20 סטודנטים ממורמרים, מתוסכלים, יושבים בחדר סגור, מי הראשון שיקום ויעשה מעשה? מישהו צריך לעשות את זה, כן? מישהו צריך לבוא, להדליק את האור, להביא את המים, לפתוח את הדלת, אני לא יודעת מה. אז אני שנייה רוצה לחזור למה שאת אמרת על הדיסקיות האלה, שבעיניי המעשה הזה של בדיוק להטיל ספק או לשים סימן שאלה, לשאול על כל דבר, מה המשמעות של זה, מה זה מייצג בשביל, למה אני חלק מהדבר הזה, מאיפה זה מגיע מבחינה רגשית, כאילו האם באמת יש שם חופש בחירה ומאיפה זה מגיע. ואני מחזירה אותך לסיפור שסיפרת לי מאחורי הקלעים הבוקר על המפגש שלך עם ההורים בבית ספר סביב מסיבת פורים. ואם דרך הסיפור הזה את יכולה גם לדבר על האשמה, אבל גם לדבר על הבושה. מה קרה לאותה אימא שככה, את גרמת לה לשאול שאלה. הסתכלת עליה ולא הסכמת לקבל את מה שהיא ככה הביאה בתוך הדיאלוג ביניכם. דיברנו על, כשמצאתי את עצמי, הלכתי למסיבת פורים בבוקר, כן, וכאמור האירוע אצלנו בבית ספר זה תמיד האירוע של השנה, סופר מושקע, מאוד שמח, כל שנה זה כולם מחכים לזה, כאילו באמת, זה בית ספר דמוקרטי, הוא גם נראה ככה, וכשהגעתי מחופשת עם הילדים בבוקר, מצאתי את עצמי באיזשהו דיסוננס, כן, ועכשיו אני מסתובבת שם, אני כל הזמן כן, נמצאת בקשר עם עצמי של לראות, כן, עד כמה מותר לי, לא יודעת אם מרכאות או בלי מרכאות, עד כמה מותר לי לבוא עכשיו מחופשת שמחה וטובת לב, וליהנות מנשף פורים בבית ספר. עד כמה זה סבבה שאני אעמוד עם הילדים להשתתף בתחנות שיש לנו שם, עד כמה סבבה להסתובב לעשות צחוקים, ואז, כן, ואז התפתחו כל מיני, כן, אצלנו בנשף תמיד ההורים מוזמנים להיות חלק, אז באמת חלק באים, והשנה באמת גם ההורים שרגילים להתחפש לא התחפשו, או התחפשו בקטנה, או התחפשו והתנצלו על זה שהם התחפשו. היה שם, היה כל מיני וכל מיני וכל מיני. ואז התיישבנו והיה דיון נורא מעניין, כן, כמו מה מותר, מה אסור, ובאיזה אופן אני כמובן באתי תחת כובע של בז, אני באמת רוצה לשמוע איך יעזור לנו לא לשמוח. איך יעזור לי ליישר קו ולהגיד הלב שלי בעזה. שוב, לא כי הלב שלי לא בעזה, זאת אומרת, אני... זה ברמה שאתמול כשהכנו את התחפושות, ישבתי עם הילדים, דיברנו על החטופים, והיום בבוקר הלכנו לנשף. בדיוק כמו שקורה לנו עם יום הזיכרון ויום העצמאות. זה לא כי, כן, אני שמה פה איזה מין רחוק מעין, רחוק מהלב. אבל אני לא שם. וכשאני לא שם, מה אני אמורה לעשות פה? זה מה שישבנו והתחלנו לפתוח. אמרתי, כן, אני קמה בבוקר ואני שואלת את עצמי, איך אני, בתור בן אדם פרטי שלא נמצא שם, אני שמחה שאני לא שם. לגמרי. אני לא אשב ואני אגיד, אני לא שמחה להיות בחיים, כי אני שמחה להיות בחיים. וכל אחד שיגיד אחרת, זה כמו, לא יודעת, אני לא יודעת אם זה יישמע מאוד קשה, אבל... מי שנמצא בחיים ואומר אני לא שמח להיות בחיים כי הוא עושה חטא לעצמו, לחיים ולמי שנמצא שם. כי אם יש פה איזשהו עניין של להוציא את הדבר הזה מהבוץ, ואנחנו זקוקים לזה בדחיפות להוציא את כל הסיפור הזה מהבוץ, אני צריכה להחזיק את הכיווניות של החיים.
אז בדיון הזה שהתפתח היו כל מיני, והרגשתי שאני צריכה ממש, שפתאום אני לא בטוחה אם אני יכולה, כן? רגע, אבל אם היא לא התחפשה, אז מה באתי מחופשת? אז מה, כן? ורגע, והילדים נורא מבסוטים, אז רגע, אני אמורה כמו כאילו רגע, כן? אם הם מחזיקים את השמחה, אז אני צריכה להחזיק את העצב, אני לא, כן? אני באופן אישי לא מרגישה שאני צריכה להחזיק יגון, אני. יגון קיים גם ככה, זאת אומרת, לא צריך לשבת לשמור עליו. כן? אני לא צריך מישהו שיתגייס עכשיו להחזיק את ה, את ה, את ה... אני רוצה לעבוד עם הצער. האנשים שאני פוגשת בקליניקה בתקופה האחרונה כבר חצי שנה, וזה רק הולך ומחמיר, כי אנחנו הולכים להגיע לקריסה קולוסלית של מערכת הבריאות. אני רוצה בפרטי שלי להחזיק צער ויגון במובן שאפשר לצעוד ממנו החוצה. אני לא רוצה להיקבר יחד איתו, כי אז מה? זה כמו חול תובעני. נכון? אני נכנסת איתך ואני תובעת גם, ואז הבא בתור מגיע תובע גם, יש את הבדיחה הזאת, את הסיפור הזה שכן, ואז בא דחפור מתחפר גם, ואז מגיע המנוף. אני רוצה להיות זאת שכן, באיזושהי עמדה שהיא אומנם עם רגל אחת נותנת לך יד, ברגל השנייה נמצאת בחוץ, ובואו נצא, כאילו בואו בכבוד ובהקשבה, וכן, אני חלילה לא מנפנפת את הצער החוצה. אבל צער זה מקום לעבור דרכו, לא לגור בתוכו, אלא לעבור דרכו. גם תהליכי אבל קשים, אובדנים, לא משנה, כל שכול, יש, נכון, יש את התקופה של האבל. אני כן רוצה ללכת אותה בעיניים פקוחות, אני כן רוצה לתת מקום לכל הצער והכאב, אבל שוב, צער וכאב שונים מאשמה. לעבור את הגל הזה, זה שונה מלהתחפר בו. לכאוב ולהזדהות, כן, ולקחת שם איזשהו מקום שמעכל את הדבר הזה והופך אותו לטרנספורמציה, זה שונה מלהגיד אני לא בחיים יותר, כי יש אנשים שלא. אוקיי? צריך, יש שם בחירה לעשות, והיא לא, אני באמת, to be honest, זה לא בחירה קלה. לא בכלל ובטח לא עכשיו. להגיד אני עכשיו קמה בבוקר וחיה, כשאני מלמדת, אני תמיד אומרת את זה, אני לא כמה שייני, כן? שלא ישמע פה עכשיו, עשיתי על זה שידור, אני חושבת בפודקאסט של יפעת פרס, שמתעסקת הרבה עם ויסות, אז דיברנו, אני לא יודעת אם היא עלתה את הפרק הזה או לא, אבל הפרק שיעלה שלנו משותף, דיבר על זה. כמה לגיטימציה יש לי ייאוש, ואיך משם עושים תנועת חיים. כן, אז זה לא שאני קמה, וזה היה מקסים השידור שעשינו, כי שתינו קמה בבוקר לא טוב, ושתינו מתעסקות עם טראומה וויסות, ואנחנו, אתה יודע, זה כאילו כמו אור לגויים וכזה, אבל לא קמנו טוב. קמתי, אמרתי, למה? אין לי מושג למה, למה אני עובדת, למה אני עושה, זה לא יעשה כלום, זה לא ישנה כלום, זה לא. אז אני כן, אני הולכת דרך הגל של הייאוש, כן? יש לי אותו גם, אני גם אישה, אין אישה שלא קמה חצי מהזמן הפוכה, אבל הכל בסדר. אבל הבחירה בחיים זה תנועה יזומה ואחראית. ואני קמה ואני אומרת, אוקיי, אז עכשיו ייאוש וחרה ואני לא רואה אור בקצה המנהרה. בסדר, א', מותר, הכל טוב. אבל אני בו זמנית, כן? מתאמנת ויותר ויותר מיומנת בלהגיד, גם אם עכשיו את לא רואה אור בקצה המנהרה, וזה, כן, פשוט תסתובבי. יש מצב שאת בכיוון, כן, את לא בכיוון הנכון של המנהרה. איפשהו האור הזה נמצא, כל מי שאי פעם עשה איזושהי עבודה של קונסטלציה המשפחתית, יודע. יש את עולם המתים ויש את העולם של ההמשך. יש את הכאב והצער והאובדן והאבל כן, והטראומה ומה שמת ואיננו, ויש את המקום שמחזיק את המשאבים. אז אנחנו כל הזמן משחקים על כל הקצוות של זה, ולכן אני משתדלת, כן, להזכיר לעצמי גם, פעם הייתי שוקעת, קמה בבוקר, ככה אומרת, אוקיי, הלך היום. במקרה הטוב זה היום, אם לא השבוע, אם לא השנה. זהו, זה מפה, dead end, מבוי סתום, כן? אז למדתי להסתובב, להגיד, אוקיי, אם פה הדלת, יש סיכוי טוב שהחלון שם, כאילו. בסדר? אז הבחירה הזאת היא בחירה לא פשוטה. היא באמת בחירה, לא, אני אומרת את זה, כן, זה כאילו נשמע מהמם והכל נהדר והחיים והחיים. לבחור לחיות במלחמה או לא, בתור בני אדם שמחזיקים הרבה סבל, זה לא דבר פשוט. ונשאלת שם שאלה, מה אני רוצה?
מה אני רוצה, ואיפה אני, איך אני זזה. אז אני רוצה שככה תעשי לנו education, לקהל, בשפה שלך ובגישה שלך. כי emotion זה energy in motion. You can't heal what you don't feel. We have to go through the whole cycle, ולפעמים יותר מפעם אחת. וזה באמת איזושהי תנועה שמתבקשת מאיתנו, כמו שיש תנועות אחרות בגוף, שהיא תהיה תנועה יומיומית. אני גם אומרת, ככל שהתנועה הזאת יומיומית, אנחנו גם לא מגיעים עם מצבורים, שאז באמת זה רק מושך אותנו יותר ויותר למטה. מעניין אותי לשמוע ממך את ההסבר שלך למה גורם למישהו להיכנס לדאון ספיירל הזה ובעצם להיתקע ולהיקבר יותר עמוק בתוך החול התובעני, לעומת באמת היכולת לזכות. דיברת מקודם על זה שבתוך הסרטן נפתחה לך איזו תודעה. אני כאילו היום תמיד אומרת, אני רואה את הנילי שבהישרדות, ויש עוד איזשהו חלון שפתוח פה שרואה את נילי בהישרדות, ויכול להגיד לה, תסתובבי, יש חלון, ומשם נכנס האור. אז כאילו, ואת מדברת המון על משאבים, אז איזה משאבים נדרשים מאיתנו כדי להיות במקום הזה שמסוגל לעשות את התפנית, לעומת מה קורה לנו כדי שגם נוכל לזהות שזה מכניס אותנו יותר עמוק לתוך החול התובעני? כמו שאת אומרת, קמתי בבוקר והחלטתי, זהו, השבוע, החודש, השנה, אבודים. כי זה, כן, זה מאוד מפתה ללכת לשם, כן? לא מפתה במובן הטוב, אבל זה כמו כל מי שמתעסק בעולם הטראומה יודע, טראומה זה מערבולת, בסדר? היא שואבת לא רק ברמה הפרטית של הזה, היא מייצרת שדה שלם, ובשדה הטראומה, רק מעצם זה שאנחנו מסתובבים בשדה הטראומה, כן? זה כמו להיכנס לבית שיש בו אנרגיה לא טובה כי רבו לפני, אז אתה כבר שם, אפילו שלא אתה לא... כן, אז זה במיני של השדה, כן? אבל בשדה הטראומה אנחנו נשאבים בלי לדעת לתוך איזשהו מקום שהולך כן, לכאב, צער, דיכוי של הרבה מקומות, ובאמת אשמה או, כן, או ניתוק, וזה שואב אותנו לתוך איזשהו מקום, ואז השאלה תהיה איך... כנגד התנועה הזאת, או במקביל לתנועה הזאת, אני עדיין נשארת מחוברת למשאבים. אז כאילו אם אני הולכת מהכבד אל הקל, מי שבמצב שהוא לא מצליח לגרד את עצמו, וזה קורה עכשיו המון, לקחת עזרה. אי אפשר לבד. אני פוגשת אנשים שהם כאילו סופר אומרת, אבל אני מודעת, אבל למדתי, אבל... זה לא, יש לפעמים בתחתית הבאר, לא משנה כמה את מצוינת, נהדרת, מחזיקה 7,000 כובעים ולמדת כל דבר אפשרי, את צריכה עזרה. חבל, יד, פנס, לא יודעת, משהו לתקופה נקודתית מסוימת, שמישהו שיעזור לעשות את התנועה הזאת החוצה. שיחזיק בשבילך את החיים. זה ממש קריטי. שיבוא בתור הנציג של החיים ולהגיד, אוקיי, מותר לך להחזיק את המוות, מותר לך להיות איפה שאת נמצאת, אני אחזיק את החיים, ואנחנו ניפגש איפשהו באמצע. בסדר? אני קצת... על אני השורות. ארד אלייך, את, כן? את תעלי... איפה שהוא, כן? ניפגש באפורים. יש את המשפט המצוין של רומי, שהוא אומר, נכון? בין צדק לחוסר צדק, משהו כזה, ניפגש בשדה ש... כן, אז איפשהו בין הקצוות ניפגש במה שקורה באמת. זה השובבות שדיברת עליה קודם. זה, נכון. זה מי שיש, השותפה שלי עובדת עם שפת המאיה, ובא, כן, משבט המאיה, והאלמנט שלי במאיה זה קוף, כן? והקוף הוא כאילו אחראי על משחקיות. אז אני אומרת, אוקיי, בואו נג'נגל את הדבר הזה באיזושהי צורה שהיא לא רק לינארית או קוטבית, אלא איך אנחנו, כן, יכולים לנוע בין כל מיני, ושלא ניקח ברצינות יותר מדי את אף אחד מהם, כן? זה לא שאני אלא זה פסגת אולימפוס ועד בתחתית. כי אני גם קמה בבוקר שיט, ואז אני מטפסת, ואת אולי נמצאת בתוך איזה בור, ואז בוא נראה. כן, אנחנו כל הזמן על אותו, להיות אנושי זה להחזיק כל מיני דברים. אז זה בכבד מבחינתי. מי שלא מצליח כלום, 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 נופל עכשיו לתוך זה, אז א', להבין שיש לזה קונטקסט. זה לא out of nowhere, זה לא כי נכשלתי, זה לא כי כולם עומדים, עמידים, חסונים, ואני לא, זה לא כי... כאילו זה כבר לא אמור לקרות לי, כי עשיתי המון עבודה עם הטראומות שלי, זה לא משנה, כי השדה הוא שדה, זה משפיע כפי שזה משפיע, מה גם, אנחנו מחזיקים פה תקופה מאוד ארוכה של זה, שמייצרת שחיקה, אי אפשר על טורבו של אדרנלין להיות במשך חצי שנה נונסטופ.
אז הקריסה היא מאוד טבעית, אז בעצם זה כבר אפשר להוריד את רמות הבהלה והתסכול, לא יודעת כמה שאפשר, ולהבין שיש פה סיטואשן שהוא מאוד תואם מציאות. זה כמו הלא נורמלי בתוך, כן, זה הנורמלי בתוך הלא נורמלי. כתבתי על זה בתחילת המלחמה, שיש פה איזשהו מין כמו בוחן מציאות אחר, זה לא שאני בשגרה ואז אני לא מתפקדת. כן, יש פה הרבה מאוד מרכיבים, שבמיוחד אנשים שמאוד רגישים, שגם אם אין להם שום נגיעה ישירה לדבר הזה, הם עדיין חווים את זה. כן, כי זה עדיין נמצא בשדה. אז זה ברמת העזרה. ומי שכן, כן, אני לא אגיד תפקודי, אבל תפקודי זה באמת מאוד טריקי, כאילו מה זה תפקודי? אבל מבחינת המשאבים הפשוטים, יש את השאלה של איך אני מחזיקה חיים, כן? מה בקטנות של היומיום מייצר בשבילי משאבים פשוטים, כן? זה בעיקר מה שלימדתי כשהייתי חולה. זה קבוצות שקראו להם בית הבראה, ולמדנו רק על משאבים. אז המשאבים, יש לי רשימה מאוד מסודרת, זה הולך ככה. טבע הוא משאב, בכל צורה שהיא, גם להסתכל מהחלון רגע להציץ על העץ שצומח לי, משאב. כל מה שקשור לתחזוקה של הגוף. שיהיה לי נעים, שיהיה לי חמים, שיהיה לי טעים, שיהיה לי ריח נעים, שיהיה לי מצעים כיפים, שיהיה לי מגבת מפנקת, שיהיו לי נעלי בית כיפיות. זה נשמע טיפשי, אבל תשאלו כל אישה שילדה בבית חולים והביאו לה נעליים מהבית, תדם. אוקיי? זה משאב. אנחנו מדברים פה על תחזוקה של עזרה ראשונה. תעשו לכם נעים, שזה מתכתב עם אשמה, של חלילה אני אעשה לעצמי נעים, כי האשמה לא יכולה להיכנס שם שוב, כי זה ישאיר אותי בלי משאבים. אז כן, אני אתפנק הכי שאפשר, דווקא כי יש פה עכשיו הרבה מאוד שיט שמצריך קונטרה. אוקיי? זה כמו איך אני עומדת מול הדבר הזה ומייצרת חוסן. חוסן זה לא דבר גדול ואמורפי, חוסן הוא פעולות קטנות. חוסן זה לקום בבוקר, להחליט שאני נושמת, להכין לעצמי את הקפה הכי טעים שאני יכולה, לא להתפשר על זה, וכן, ולייצר לי את המשאוב כדי שהגוף שלי יוכל לזוז וללכת לעשות דברים חשובים בעולם. לא להתקלב, בסדר? לא ליישר קו ולהגיד, החטופים על רבע פיתה, אז אני לא אוכל, זה לא, אני מצטערת שזה, אבל זה לא יעבוד לנו לטווח הארוך. אני מנסה כאילו לחשוב איך אנחנו לטווח הארוך הופכים פה כאילו את הדבר הזה, שנדרש מאוד להפוך. אז מה שקשור לגוף, מה שקשור לטבע. תפילות. להתפלל מהבוקר עד הערב בכל צורה שתמצאו לנכון. להגיד מה אתם רוצים ומה אתם מבקשים. עם נרות, בלי נרות, עם טקסים, בלי טקסים, כן דתי, לא דתי, לא משנה. להגיד איזו מציאות אני רוצה לייצר, מה אני מבקשת. הבריאה מאוד מפנקת ושופעת בקטע הזה. הדברים מגיעים, צריך להגיד אותם. אז זה עוד משאב. עוד משאב זה, הוא קשור לביחד וללבד. ההתבודדות יכולה מאוד להיטיב, יכולה להיות משאב מאוד רציני, והביחד יכול מאוד להיטיב להיות משאב מאוד רציני. זה קשור לביסות. לפעמים אני הכי טובה בלבסת את עצמי לבד, ואני צריכה רגע פוס שקט להיקבר רגע במיטה יום שלם, עזבו אותי, וזה מאוד ימלא לי את הכוחות. אצלי זה עובד כמו קסם. וכן, ועל אותה סקאלה, אפרופו קוטביות, אני, כן, אני מאוד זקוקה לאינטראקציה, כי ממלא אותי. לשבת עכשיו בשידור הזה ממלא אותי. אני אומרת, אוקיי, כן, זה מחדד לי גם את מה שאני עושה, וכאילו זה, יש פה איזושהי אוקסיטוצין עובר פה עכשיו בכמויות. וכן, אז ביחד מבסד גם. אז לראות מה, כן, זה לא או-או, אבל יהיו רגעים שיתאים לככה, שיתאים לככה, ושניהם בסדר גמור. זה שאני לא רוצה לראות אף אחד, הכל טוב, וזה שאני עכשיו זקוקה לאנשים כל הזמן, גם הכל טוב. אני יכולה לשחק עם זה, אבל זה משאב וזה משאב. אוקיי? מה עוד? לא באתי מוכנה. היינו בהתבודדות וביחד, היינו בטבע, היינו בגוף, היינו בתפילה, יצירה. עכשיו, כשאני מדברת על יצירה, זה לא יצירות אומנות. זה לא עכשיו ללכת להיות פסל על חלל. זה כל דבר שיוצא לדרך הידיים. לעשות ארוחה זה יצירה. לתפור תחפושת זה יצירה, לכתוב מכתב או פתק או מקולת או זה, זו יצירה. למה זה יצירה? כי זה עובר ממוח ליד, יוצא החוצה באיזושהי צורה. זאת יצירה. אני חוזרת לפעולות קטנות. כל פעולה קטנה שהיא בגדר יצירה, קיפלתי כביסה, יצירה. פרחתי שולחן, יצירה. בסדר? זה כזה.
אז יצירה היא משאב כי היא מאפשרת משהו, כן, כמו לתרגם את מה שקורה לי בפנים החוצה בכל מיני צורות, זה לא קשור לאומנות. כן, זה כמו למשל לנתק את המילה יצירה מאומנות, כי אנחנו יוצרים מציאות בכל מיני דרכים. נדמה לי שבגדול זהו, בטוח שכחתי משהו אחד, אבל זה המשאבים הפשוטים. ושוב, זה כאילו מוריד אותי למיקרו תנועות. כן, זה לא להגיד, אוקיי, רק כשאני אסע עכשיו לחופש מאוד ארוך, אז אני אמלא את המשאבים. א', סיכוי טוב שזה לא יקרה, כי זה איפשהו רחוק. ודבר שני, זה כבר יהיה בהצטברות של מסה קריטית של שחיקה. אז כן, אז אחד הדרכים שאני מצאתי, שזה השיעור שלי מהסרטן, לא צוברת יותר. אין מצב. זה, שוב, כי החיים שלי תלויים בזה, זה לא כאילו עכשיו בתור רעיון מגניב. החיים שלי תלויים בזה שאני אהיה מרווחת כל הזמן, בכל רגע נתון. כן? כמה שאפשר. אז זה היה עומס, אז אני דואגת בצורה אחראית לרווח. אז זה היה איזה משהו, או שאני לקראת משהו גדול, אני אתמשאב כפליים, תמיד אני משווה את זה לנסיעה לאילת, בסדר? נכון? אני אמלא טנק שלם לפני שאני נסעת לאילת, ולא רבע. אותו דבר, אני מחכה עכשיו לפני משהו גדול, אני אתמשאב מעל ומעבר כדי לבוא עם כוחות, מחזיר אותנו לחיים ולמוות. וגם אחרי שזה מסתיים, את משאבי את עצמך. בוודאי. איך מישהי אמרה לי, תקשיבי, לצאת לחופשת פסח לפני חופשת פסח זה גאוני. אמרתי, נכון, אני רוצה לבוא לדבר הזה מוכנה. אז אני אכניס לפה את ה... את יודעת, זה משהו ש... על הקטע של הרווחה והרווח. אני אומרת לאנשים כמון, שעוסקות בריפוי, טיפול, תיקון, שינוי עולם, טרנספורמציה, whatever, זה שגם משלמים לנו על הזמן הזה, כי זה חלק מה-emotional labor שלנו. זאת אומרת, אני גובה גם על הזמן. כסף הוא משאב. כן, אבל לפני ואחרי, זאת אומרת, משלמים גם, כי זה לא רק השעה שאני נפגשת איתכם, כדי שאני אהיה במיטבי בשעה שאני נפגשת איתכם, אני צריכה לקבל גם את זה, ודרך אגב, אני אומרת את זה גם לאנשים שעובדים כשכירים, לא רואים את זה, הבוסים לא מבינים שאם אתם תמשאבו את העובדים שלכם, הם יהיו הרבה יותר אפקטיביים בעבודה, אז בי שמחים ומאושרים וזה, אבל אף אחד לא מסתכל על הרווחה שלנו, במובן שגם על הזמן הזה, זה זמן שאמורים לשלם לנו רווח. שלא לדבר על באמת על לרווח בין מפגשים, או לתת לנו את הזמן כדי שנוכל למשאב את עצמנו וכו'. אז את הזכרת את הדברים, ואני הייתי, רציתי לשאול אותך, כי אני קוראת לזה from warrior to warrior, שהwarrior הראשון זה הדאגה, ואז זה מוציא אותנו מחלון החוסן, ושם אני לא יכולה להתמשאב, ל-warrior שזה WOR, זה window of resilience, ושם כשאני בחלון החוסן שלי, אני גם זוכרת שיש דברים שאני יכולה לעשות כדי להמשיך ו... בטח, יש גישה למשאבים. אז האם את דיברת על הרבה משאבים, אני שואלת על דוגמאות מעולם של משאוב מנטלי, משאוב רגשי, משאוב, טוב, משאוב כלכלי זה סיפור שהוא חלק מזה, שגם לא מדברים עליו, אבל זה גם חלק מהעניין. אבל מה לגבי מנטלי ורגשי, מה את יכולה לתת מה... כמשאב. זה מחזיר אותנו לפורים, אני חושבת. יש, זה כמו, איפה מקומות קטנים של שמחה? איפה מקומות קטנים של השראה? איפה הלב שלי שמח, פורח, אפילו אם זה ל5 דקות, כן? זה לא, כי זה נורא מתמוסס, זה מתמוסס, כי זה כאילו נראה מאוד שולי, קטן וזניח. אבל הרבה רגעים קטנים של שמחה והשראה וכל מיני ייי. מותר לי לשמוח בזה שאני מצליחה, אפילו שאנחנו במלחמה עכשיו. להפך, זה קריטי. כן? זה המקומות הקטנים. עוד פעם, אנחנו כל פעם מחזיקות כאילו איך להתרחק מאשמה ואיזה יישור קו עם הקושי, כדי להתחיל לייצר מסה קריטית של, יש לנו עסקים, יש פה חברה שלמה להחזיק, ילדים לגדל, חיים לשגשג, מדינה לתקן, כאילו זה מצריך המון משאבים. למה זה מצריך המון משאבים? כי לא רק הבנייה מצריכה. כשאנחנו מחזיקים את שני הקצוות, אוקיי? קחו עוד פעם גוף חולה. גוף חולה שעסוק בחצי מהזמן בלתקן את מה שחולה, ובחלק השני עסוק בלתפקד, הוא מצריך יותר משאבים מאשר גוף שהוא רק מתפקד. כשאנחנו מחזיקות פה שבר קולוסלי, שצריך לתקן אותו עכשיו, כן? אז מעבר לזה שהמשאבים שלי
כן, ממוקדים בזה, יש לי את המשאבים אנחנו כאילו העורף הוא עושה עבודה כפולה. אם החזית היא בלחימה, כן, ומי שנמצא בעזה נמצא בעזה, הוא כן, הוא כמו, אני כל הזמן חושבת על איך, כן, בחודשים הראשונים הייתי כל הזמן עושה סשנים של לשלוח להם, כן, מין כמו התכווננויות, איך כל פעם הייתי אומרת להם, תחזיקו את החיים. כאילו הייתי מדליקה נר והייתי אומרת, תחזיקו את, לא משנה מה, תחזיקו את החיים. אבל להחזיק את, כן, המשימה שלהם בעזה זה להחזיק את החיים, הם עושים את אותו הדבר, במובן מסוים. אני רוצה ליישר איתם קו על זה, אולי זה המטרה של השידור הזה. אני רוצה להחזיק להם את החיים. לא רוצה להחזיק להם את המוות. אני רוצה אנרגטית להגיד להם, קבלו, יש פה אור, תדליקו אור קטן גם, ואנחנו נסמן אחד לשני. אם אני צבויה, לאור מים ילכו, איפה החלון? זאת המשימה, מבחינתי. זה החשיבות של הדבר הזה, וזו הסיבה שאני לא מוכנה לוותר על זה, לא משנה מה. אני בנויה גם ככה, כן? אני יש משהו ב... איך אימא שלי אמרה לי לא מזמן, אומרת, את נולדת ככה ואת יודעת ככה. כן? יש משהו שהוא כאילו אומר לו, אני ברבק על החיים, לא אכפת לי. אני לא... אני מוכנה להתאבד על זה, אבל אני לא... אני לא רוצה פחות, אני לא מוכנה פחות. בערך ליד, אני רוצה את הדבר עצמו. אז גם בשבילם, כן, כשאני מחזיקה גם אותם, וגם את החזית, וגם את החטופים, וגם את הצורך לתקן, וגם את החיים שלי, שאנחנו חיים אותם ביום יום אותו דבר, סופר, אוטו, חשבונות, עסקים שאמורים להמשיך לשגשג ולשלם את אותו דבר, כן? הכל כאילו ממשיך אותו דבר במקביל, זה צריך כפול משאבים. לא להוריד משאבים, להכפיל משאבים. אז כן, אני אוכלת, אני אומרת את זה, אני אומרת את זה בשיא הזה. אני אוכלת יותר במסעדות, גם כי אני לא מספיקה, אבל גם כי בא לי, כן, שמישהו אחר יעשה את זה בשבילי. אני יותר שמה משאבים על דברים שיכולים לספק לי ביומיום את שפע הדברים, כי אני נדרשת לכפול משאבים. אני עובדת עם מקרים יותר קשים, אני מלמדת על דברים יותר מורכבים, אני, כן, אני, התנועה שאני רוצה לייצר היא יותר אפקטיבית. כדי שהתנועה שלי תהיה אפקטיבית, היא צריכה להיות מתודלקת ממש ממש טוב. צריכה להיות בתחזוקה C. כן, זה, אתה יודע, זה אני מרגישה שזה השיפט שלא, שכשעובדים בתוך עולם הישרדותי או טראומטי, שזה אותו דבר, זה השיפט שנדרש לעשות. אני צריכה להיות במיטבי ממש. במיוחד כשאני בעורף. לא כאילו להגיד אני מזרימה את כל המשאבים שלי לחזית, ובסדר, אני אדבר מאחורי זה. מאחורי זה לא היה עם מי לדבר. אנחנו באמת בזמן כזה, שכל ההחזקה הזאת, זה חלק ממה שדיברתי בשידור עם מפעל, ההחזקה הזאת, המאוד ארוכה ומאוד מסיבית, הולכת לקרוס תכף לתוך עצמה. כי שום מבנה לא מחזיק לנצח, בטח לא את הכמויות האלה של סטרס והתמודדויות. ולכן, מי שיכול, אני פונה פה בקריאה נרגשת למי שזה, מי שיכול כרגע לדאוג לעצמו בשיא האגואיזם למשאבים שלו, זה הזמן. כי תכף צריך לעשות פה מלא דברים, וצריך שמישהו יהיה מספיק בחוסן לעשות אותם. בסדר, אם כולנו ניישר קו בתוך אבל מתמשך, שוב, זה, יש אבל ויש אבל, אבל יש פה פעולות שנדרשות, אוקיי? אני מקשיבה לך ולא יכולה יותר מלהסכים איתך, ואני עסוקה, אמרתי לך את זה לפני השידור, גם ברווחה של אנשי הרווחה, זאת אומרת, גם באנשים שהם הולכים להחזיק או להמשיך לדעת לסייע. אמרתי לך שישבה איתי איזה שכנה לפני כמה ימים פה, והיא מישהי שאת יודעת, מטפלת הרבה מאוד שנים, והיא אמרה, תקשיבי, אני לא יכולתי להתנדב בשום מקום, אני עוד מלקקת פצעים של טראומה שניונית, מזה שעבדתי כל כך הרבה שנים עם אנשים עם פוסט טראומה מורכבת בתחום של פגיעה מינית. אז
הקריאה פה הנרגשת היא גם וגם, גם למטפלים ולמטפלות, או כל מי שעוסק את יודעת, על כל הרצף של העזרה לזולת במקום הזה, וגם לאנשים שזקוקים לעזרה של מטפלים ומטפלות. אנחנו כולנו ביחד בדבר הזה, זה לא פסח על האנשים שעוסקים בתחום, ממש לא. להפך, זה רק בדיוק. לקח אותנו לרמת אתגר הרבה יותר גבוהה כרגע. יש משהו שאת יכולה להגיד על הרווחה שלנו כאנשי מקצוע, חוץ מהדברים הרגילים שאנחנו יכולים לעשות כדי למשאב את עצמנו? מה עוד אנחנו יכולים לעשות כדי... אני חושבת שאמרת את זה עכשיו, יש משהו, יש כמו מי שמחזיק את הדבר, זה כמו מסכת חמצן במטוס להורים. מי שמחזיק את הדבר, עם מי שאמון עכשיו על שלום הציבור ובריאות הנפש, כן, יש לו אחריות כפולה ומכופלת, כן, לדאוג, לראות שהוא הוא מקבל תמיכה, הוא נמצא באיזושהי רשת שמחזיקה, הוא מספיק ממושאב. אני חושבת שמה שעובד עכשיו ממש טוב זה הרבה שיתופי פעולה. זה לראות איך עובדים ביחד, איך משנים. כן, יש פה בתוך הדבר הזה הרבה, עוד פעם, הזדמנות כמו לצאת מכל החורים, כל אחד שיושב ספון בקליניקה שלו וזה, וכן, ולייצר משהו שהוא המסה הקריטית שלה ביחד, לשלב מוחות, לשלב כוחות, כן, לשלב כל מיני דרכי פעולה, לייצר מקומות, זה הרבה יותר קל להרים את זה ביחד, כן? זה אני חושבת שיש משהו בכלל באופן כללי שכמו מצריך מאיתנו רגע להפסיק לפעול לבד, זה לא רק זה, וכן, עכשיו יהיו הלבד אנשים שיצאו להפגנות, נכון? שבמקום להתמרמר בבית, וזה מעולה ונהדר, וזה נותן המון כוח באמת, יש אנשים שזו התעשייה שלהם. ואני באמת, אני מסתכלת בהערצה כל פעם, כאילו אנשים שצועדים ונוסעים וכאילו, ובשבתות, כן, זאת הפעולה שלהם, שעובדת להם טוב, ועושה בדיוק את מה שהיא אמורה לעשות, אבל זה הביחדנס שם. אנשי טיפול, כן, מוזמנים לייצר, אני חושבת שאיש טיפול יועיל פחות בהפגנה, כן, אם יש שם איזו שאלה כזאת, מאשר לשבת ולהגיד, חבר'ה, בואו רגע נעבוד עם הטראומה הקולקטיבית שמתרחשת פה, ובואו נראה איך אנחנו יוצאים משם. מה הכלים, מה הידע, כן, מה נדרש לקרות פה. אז נראה לי שבעיקר זה, להתמשאב, להיתמך אקסטרה, או להיות לפחות בערנות שזה לא מגיע לשחיקה, כי זה מהר מאוד מגיע לשחיקה, ולייצר הרבה ביחד, כן, כמו אולי אפילו עוד משהו שעולה לי, שלי קרה כשחליתי, זה כדי ללמד בלייב עם, את יודעת, מתוך הטיפולים, משהו שכאילו אף אחד לא שם אותי ללמד אותו באופן רשמי, זה להיפרד מאיזשהו פסון, כן? כמו להגיד, אוקיי, אני לא אהיה תחת הכובע של הדבר הזה, אני אהיה תחת הכובע של עצמי. ואני, את יודעת, ואני אתן את הדבר הזה חי, כמו שהוא עכשיו חי אצלי, ואני לא תמיד אשים אותו במושגים מקצועיים, ואני לא תמיד אחזיק שם איזשהו כן, אז לפעמים אני אשב שבורה. ולפעמים אני אשב עצובה או מסכנה או עייפה או מבולבלת. אבל כן, בואו נשב עם זה ביחד רגע, כן? זה כאילו, זה הגדולה של הטיפול שאני יכולה להביא. לגמרי. זה לא, אין פה שום דבר, אני לא, זה לא שונה, זה לא שכאילו יש, אני יכולה לשבת מול צער, אבל אני פיקס. לא. כן, בואו נשב ביחד עם הצער, בואו נשב ביחד עם מה שקשה ומבלבל, ובואו נשב ביחד, כן, אבל זה כמו, יש את המשפט המצוין, שבסך כל ההגדרה של טיפול זה שני אנשים בחרדה, שאחד יודע לנהל אותה, זה הכל. לגמרי, וגם שיכול להיות שאנחנו, את יודעת, נשות מקצוע עם הידע והכלים והניסיון, אבל מי שמומחה לחיים שלו זה מי שיושב מולנו. וגם את זה בדיוק. כדאי שלא נשכח, נכון מאוד, ממש. נכון מאוד. אבל את יודעת, את אמרת משהו מקודם, אני חושבת כמובן שזה יהיה חוכמת הבדיעבד, שנוכל להסתכל על הדברים, מה הדברים הטובים שיצאו מהדבר, באמת, הכל כך אכזרי וכואב, ושמסתכלת לא רק על מטפלים, אלא מטפלים שהם גם מטפלים עצמאים ומטפלות, והם בעלות עסקים, זה ששגשוג לא קורה לבד. שגשוג קורה מתוך שיתוף פעולה גם בטבע. העץ משגשג בגלל שאת יודעת, הוא משתף פעולה עם האדמה ועם הציפורים ועם עוד כל מיני דברים. ופשוט הזכרת את המילה שגשוג, ואני חושבת שהלבד הזאת והתחרות וההישרדות, זה קורה לכולנו גם לחשוב, וזה אחת הסיבות שאני עושה גם
את הפודקאסט הזה, כי אני באמת חושבת שאנחנו נקראים לעשות, להתנהל אחרת, לקיים עסקים בדרך אחרת, שיתופי פעולה בדרך אחרת, לשגשג ביחד ולא לבד ולא על חשבון, לא, להבין שאנחנו לא משגשגים על חשבון אחרים. אנחנו לא, לא יכולים רק באמת, לשגשג לא. ביחד. כן, אם אנחנו מדברים על כל ה... על הפירמידה ההיררכית הזאת עכשיו שקורסת, גם אם ייקח זמן, זה לא, אני כאילו מאוד אופטימית. אולי לא, תדעו, אולי לא בימי חיי, אבל אני מאוד מקווה שבימי חייהם של הילדים, ואמרת לך מילים. כשהפירמידה קורסת מההיררכיה, אנחנו בעצם הופכים, אנחנו כבר תקופה בתוך זה, כן? אז זה כמו איך אני מייצרת רשת. איך הדברים עובדים כל הזמן באיזושהי הדדיות, כן? צומחים לא אחד על חשבון השני, אלא אחד בזכות השני. אקזקטלי. והמילה הזאת של, ואני ממש ממש חושבת שזה הולך לעשות גם מהפך בעולם הטיפול. ההיררכיה נעלמת. ואפרופו מרחב מיודע טראומה שמאפשר באמת לעשות איזשהו תהליך מאוד מאוד בריא ולהוביל לצמיחה, הוא מרחב שאין בו היררכיה. ואני חושבת שכן, הרבה אנשי טיפול מתעוררים לאט לאט להכרה ולהבנה הזאת. בסופו של דבר אנחנו נרפאים בתוך מערכת יחסים כשהיא בגובה העיניים ולא... כן, יקירתי, קודם כל, היה לי, כן אני אגיד, בלב שלם לעונג צרוף. ואני בטוחה כנ"ל. שיש לנו עוד נקודות השקה גם בעתיד. תודה שפינית את הבוקר הזה לדבר. תודה על ההזמנה לעלות ללייב, למרות שזה היה ספונטני ולא מתוכנן. אני בטוחה שהייתי כל כך מפוקסת עלייך, לא הסתכלתי אם יש לנו תגובות. וכמובן כל הכישורים או דברים שהוזכרו פה אנחנו נשים מתחת לשידור גם בפייסבוק וגם ביוטיוב. בשמחה וששון. יקירתי, תמשיכי המון תודה, נילי. תמשיכי להרעיף את החוכמה שלך ואת הטוב ואת התקווה שאת מביאה לאנושות ואנושיות אחרת לגמרי. תודה רבה. ביי, סוף שבוע נעים. סוף שבוע מעולה.